שלום סוכנים, תודה שבאתם. כמו שאתם ודאי יודעים, לפני מספר שעות קיבלנו דיווח שלוחמי הרשע של דוקטור מיינד חטפו את הרכבת הטרנס-אטלנטית, זרקו את הנוסעים מהקרונות, השתילו פצצה גרעינית על הרכבת ושלחו אותה בדהרה לעבר מפקדת כוחות הברית. אתם התקווה האחרונה של הנוסעים. מה חשבתם שזה יהיה כל כך פשוט? אז הצלחתם להחזיר את השליטה לרכבת. אז מה? מה אתם חושבים שלא התכוננו לאפשרות הזאת? אין בעיה. תסיטו את הרכבת למסילה A. לא יקרה שום דבר לאף אחד. היי סוכנים, יש לי חדשות רעות. נראה שהם שברו חלקים ממסילה A. אם תעברו לשם סביר להניח שהרכבת תרד מהפסים, מה שאומר שיש סיכוי של בערך 50% שהפצצה תתפוצץ יחד איתכם. אז מה תבחרו לעשות?